לכל אחד מאיתנו יש תאריך תפוגה, ואף אחד לא יודע לכמה זמן הוא הגיע לפה. אז אני לא חיה את המוות, אני עסוקה בלחיות את החיים. ואני פשוט כאילו דואגת ליצור לעצמי ולאסוף לעצמי חוויות וסיבות שיגרמו לי להישאר פה כמה שיותר זמן. בוא נרים ידיים למעלה. נרים ידיים למעלה. תודה רגילה לכל דבר. וגדלה עד גיל 10-11 חודשים רגילה. ומגיל 11 חודשים למעשה ברגע שגילו וזה אובחן רשמי, אז למדנו ולצערנו, הצלחנו להתמודד עם זה. בכלל, כי את לא יודעת למה לצפות, את מגננת ילד, את לא באמת יודעת מה יקרה. בשבילו זה סוף העולם היה. הוא לא ידע להתמודד עם הידיעה הזאת. הנושא הכי רגיש ומפחיד נקרא לזה, זה התוחלת חיים. שלפי מה שקוראים ושומעים, לפני כמה שנים טובות, התוחלת חיים הייתה מאוד קצרה. למחרת התקשרה אליי, מנהלת המעון, ואמרה לי, בס, אנחנו לא נכנסת לפה יותר. סליחה, יש לה סיסטיק פיברוזה, אנחנו לא מקבלים ילדים עם סיסטיק פיברוזה. נלחמתי, הלכתי לעורכי דין, כאילו, עשיתי ממש מלחמות, כדי שהיא תהיה רגילה לכל דבר. זמן, יש לה מחלה, לא מספיק גם ככה, יש לה מחלה כרונית, אז לא לקבל אותה לפה ולא לקבל אותה לשם. Kind of trueness within, so I thought that I knew where I was going. Star and a whore, I was coming ashore, and my pockets, they were bursting with dreams, but it was all getting heavy, them waters were dirty, and the salt, it was burning. החלום שלי זה להיות פיה. כי אז אני יכולה לעוף בשמיים, וכאילו יהיה לי כוחות. Come walk into the rain, there's nothing you can do. יש לי עוד כמה דברים שאני עושים לי, ואני קצת רגילה לזה, אבל אני... קצת קשה לי זה וזה כואב, אבל